אתה מרגיש אולי לבד, אבל תזכור שאין מציאות שאתה אף פעם לבד. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב, לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב, כי לא איתו שאדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. אין מציאות. גם אם אתה מרגיש, תדע לך שההרגשה הזאת היא לא נכונה. שקר יסודה. אבל השם אף פעם לא עוזב. בכל מציאות שאתה נמצא, לא משנה בחושך או באור, בטוב או בהפך, לא משנה איפה שלא יהיה, אל תירא כי איתך אני נאום השם להצילך. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. לפעמים אדם הולך לאיזה מקום, לעשות איזה פעילות, לעשות איזה דבר, הוא מרגיש בודד. אין לי כוח, אני לא מסוגל. מי יעזור לי? הוא מסתכל, אומר, לא מבין, אני מי יעזור לך, אני איתך. הקדוש ברוך הוא אומר לפרעו, בוא אל פרעו. מה זה בוא אל פרעו? לך אל פרעו. מה זה בוא אל פרעו? בוא. לאן לבוא? לך אל פרעו. מה המילים האלה בוא אל פרעו? אז כולם יודעים שבו בראשית, באותיות של בו, זה, יש לנו שלוש בגימטריה שלו, ב' זה שתיים וא' זה אחד, אז בפרשת שבוע שלנו שלוש מכות, שפרשה קודמת היה שבע, ובהירה, נכון? דם צווארדע הכינים, הרוב דבר שכין ברד, שם סיימנו במכת ברד, פרשה קודמת, והחיטה והכוסמת לנו קוקי אפילות הנה, שם סיימנו, והנה פרשה הזאת, יש לנו בו, מה יש לנו בו? שלוש מכות, שלזה קוראים, הרבה חושך ובחורות. כן? זה מה שיש לנו פרשה הזאת. אבל רבותיי, מה זה השורש של המילה בו? מה זה בו? לך. אותי בורא עולם רוצה לומר ולגלות לכולנו, שהשם אומר למשה רבנו, אתה חושב שאתה הולך לפרעה לבד? לא רק שאתה לא הולך לבד. בו! אני כבר אצלו. תגיע. אני כבר שם לעזור לך. אתה לא הולך לבד. אני שמה. יש לנו בעיה בחשיבה. אנחנו חושבים שעזב השם את הארץ חלילה. השם נתן לך התמודדות והוא לא נותן לך עזרה. זה לא יכול להיות לעולם, רבותיי. כי אם השם לא עוזר לך, אתה לא נשאר חי. אם מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אין מציאות, רבותיי, של אדם בעולם שנייה לחיות בלי חסד השם.